בוקר טוב ותודה על האתגר הגדול. איך אומרים? בגובה הראיות להיכנס לכנס של כלים מאוישים ו-F-35 ולדבר על בלתי מאוישים. נעניתי בשמחה על האתגר והוספתי בסוף המצגת שלי את השינוי עם סימן שאלה וסימן קריאה על the fifth generation, the RPA era, בעידן הכתב"ם. שאל אותי אפרים איך לקרוא להרצאה, כי זה חיל האוויר בעידן הדור החמישי, וביקשתי שנקרא להרצאה הדור החמישי בעידן הכתב"ם. אז יש לי כמה דקות לשכנע אתכם ולהסביר לכם מה הכוונה לעידן הכתב"ם, והנה התמונה הראשונה שתדבר על זה. F-35, זה אנחנו מכירים משמאל את התמונה הזאת לא מעט פעמים, אבל התמונה הבאה מצד ימין זה X-47 שחברת נורת'רופ עושה משימה מאוד דומה, נמצא בתהליך אבלואציה מתקדמת מאוד, ויש הרבה שאלות איך עושים את הדבר הזה ביחד. גם בארץ זה קורה בצורות שונות, זה קצת תרבות. אורד בראודה פרסם לאחרונה בצד שמאל, בואו נתקדם, כלומר בצד ימין באותו אתר של אורד בראודה יש את הדוגמה של היית לוחם בצבא, בוא לעבוד בתעשייה האווירית עם ה-F-35, ומשמאל, אם אתה רוצה להתקדם בעולם ההנדסה, בוא לעולם הכתב"ם, שם העתיד. יש לי כמה דקות לשכנע אתכם וכמה מילים על להוריד חסמים מראש. ראשית, הכלים בלתי מאוישים או כלים מאוישים מרחוק בשמם החדש, זה לא המטרה, זה סוג של אמצעי אחד נוסף, ושמענו על כמה מהם כאן. זה נקודה אחת חשובה להבהיר, והנקודה השנייה המשמעותית ביותר זה שכלים בלתי מאוישים או כלים מאוישים מרחוק הם משלים, הם לא תחליף, וכמשלים אני מקווה לעבור איתכם את החסם ולהסביר לכם איך אנחנו נכנסים לעידן מאויש מרחוק. יש שינויים גדולים, שינויים טקטוניים שאני קורא להם כאלה שקורים בשנים האחרונות או בשנה וחצי, שנתיים האחרונות, קשה לראות אותם מתחת לפני השטח, אבל הם הולכים לשנות לחלוטין את 5 השנים האחרונות בעולם התעופה, ובטח בעולם הבלתי מאוישים. אני אגע בכאלה בעולם מה שנקרא לגלובליזציה ומרוץ החימוש העולמי, שינויים מבצעיים שנכנסים וקורים עכשיו, ושינויים טכנולוגיים. כל אלה מביאים לשינויים מהותיים מאוד שהכרנו בשנים הקרובות ודי קשה לחוש, אבל שינויים שאני קורא להם זה ב10 השנים הקרובות ככל הנראה יש שינויים בחוקי המלחמה בעולם. למה? כי כבר אין הגמוניה מערבית בעולם הכלים הבלתי מאוישים. וזה שאפשר לטוס ולתקוף כמעט בכל מקום על ידי כלי טייס בלתי מאויש, וזה אם כן מתאים לחוק הבינלאומי, למה אתה מחוק הבינלאומי, זה הולך להשתנות בשנים הקרובות, ויש עוד כמה שינויים כאלה, כמו ה-MTCR, אם ישתנה, אם יישאר כמו שהיה, שאלות גדולות שיקרו לנו. צי גדול יש לאמריקאים בנושא כלים בלתי מאוישים, נכון? זו תמונה שנלקחה, תראו כמה, נראה יפה, נכון? המון. אבל האמת היא שזה רק חצי מהתמונה המלאה, זה החצי השני של הפוסטר שלא נכנס במסך אחד. יש לאמריקאים יותר 850 כלים בלתי מאוישים. עוד נקודה אחת שכחתי להזכיר בהתחלה, אני אדבר בעיקר על העולם, מעט מאוד על ישראל, אבל אני אקם בכמה נקודות שקשורות למדינה שלנו, אבל רוב הדוגמאות שלי יגיעו מהתוכניות האמריקאיות, מהתוכניות שקורות מסביב לעולם, אני מעט מאוד אגע פה מבחינת הבית הסיווגי. יש לאמריקאים יותר 850 כלים בלתי מאוישים בכל מיני צורות, הם קוראים להם ריקונוסנס, אפגמטק, יש טייסות משותפות של מאוישים ובלתי מאוישים, סך הכל הושקעו ב5 השנים האחרונות כ-25 מיליארד דולר על ידי האמריקאים, הם הכשירו 1,100 טייסים, הם לא קוראים לזה מטיסים, הם הכשירו 1,100 טייסים בשנים האחרונות ופתחו קורס טייס מיוחד עם כנפי טייס כמו לכל טייס, רק קצת שונות, כולל מצב שלפעמים קצת נגזימו לטעמי ולקחו את זה למקום של צלשים, אבל טייס של כלי טייס מאויש או כלי טייס לא מאויש בצבא ארצות הברית הוא אותו דבר. לשם הגיעו עם הדבר הזה, נדרש מהם שינוי מסוים, אבל זה העולם בארצות הברית וזה נראה הרבה, אבל בעצם בארצות הברית היא רק דגל לעוד 25 מיליארד דולר שהושקעו בשנים האחרונות בכל מיני מוקדים בעולם. סך הכל כ-50 מיליארד דולר ב5 השנים האחרונות בתחום הכלים הבלתי מאוישים. לא הרבה באירופה, אוקיי, אירופה יחסית נמצאת מאחור, אבל מה שאפשר לראות שגם אירופה מתחילה להשקיע בדבר הזה ומבינה את הכוח הכלכלי, לא רק את הכוח הצבאי של תחום הכלים בלתי מאוישים, יש בו שיתוף פעולה בינלאומי כמעט בלתי אפשרי בין אנגליה לבין צרפת, אבל שתי המדינות האלה עובדות חזק מאוד על פעילות משותפת בתחום היוקב, אבל הן לא היחידות. האירופאים בכלל הקימו קלאב, הקימו איזשהו מועדון של כמה מדינות, 7 מדינות, שמנסות להיכנס לתחום הכלים הבלתי מאוישים ביחד ולפתח אותו, מתוך הבנה לאן זה הולך. רוסיה הבינה לפני בערך 3 או 5 שנים שהאירוע, שוב, הקרקע משתנה מתחת הרגליים שלהם, עשו עסקה גדולה מאוד
עם מדינת ישראל לסכום של 400 מיליון דולר להעביר להם הרבה מאוד ידע בנושא הכלים בלתי מיושים ואת העסקה הגדולה של סרצ'רים. ואפשר לראות, יש שם השקעה של מה שנקרא תוכנית לאומית. פוטין הכריז על תוכנית לאומית בנושא כלים בלתי מיושים, מטרה לסגור את הפער העצום שיש בינו ובין המערב, והוא עושה את זה בצעדים גדולים, חלק מהם אנחנו רואים, סרצ'ר מעל שמי סוריה, זה כבר לא סרצ'ר ישראלי, אבל תמונות מסוריה חושפות שסרצ'רים טסים שם, ויש גם פיתוחים נוספים של כלים בלתי מיושים, ביניהם שוב יוקבים, Unmanned Combat Aerial Vehicle, שמיוצר Made in Sukhoi. איראן מסביב לעולם גם הכריז על זה כתוכנית לאומית, כלומר, כל מדינה שאני אבוא עכשיו זה הכרזה של תוכנית לאומית בנושא כלים בלתי מאוישים, ויש כאלה שאני לא אעבור עליהם בעמקה, אבל איראן נכנסה לדבר הזה גם מבחינה תודעתית, לא רק מבחינה מבצעית, והבינה שיש שם סוג של יכולת לתפוס את מרכז הבמה. יש פה כמה תמונות, וכמו שאפשר לראות, האיראנים הגיעו גם מעל שמי סוריה, ועושים שם שדה קרב מעניין מבחינתם. האיראן, עם הסינים, תראו תכף בהמשך, מחכים את המטוסים האמריקאים, האיראנים מחכים מטוסים ישראלים בעיקר, גם בזה כנראה יש סוג של בחירה, אבל הם קיבלו חלק גדול מהעזרה מהאמריקאים שטסו הרבה מאוד זמן מעליהם בכל מיני צורות, ואחד הדוגמאות, נקרא להם המורכבות, של זליגת מידע מהמערב למקומות אחרים, היה הנפילה של המל"ט החשאי של האמריקאים, בשנת 2011, RQ-170 בידי איראן, אירוע מאוד מביך לנשיא האמריקאי שבהתחלה הכחיש בכלל את הקשר ובסופו של דבר ביקש, מה שאתם רואים בצד שמאל זה מסיבת העיתונאים שהוא ביקש בחזרה מהאיראנים את המל"ט, ותנחשו מה הייתה התשובה, אבל זה לא האירוע היחידי, יש עוד אירועים נוספים שמל"טים אמריקאים זלגו לשם, ואז נשאלת השאלה המאוד טובה, מה בעצם ה-MTCR עושה? האם אנחנו עדיין ממשיכים להגביל את ההגבלה הזאת בצורה נכונה, והאם אנחנו לא מייצרים מצב שבו הצד השני יש לו אינטרס מאוד גדול לפתח. טל, עולם החלל חוזר על עצמו, הגבלה של לא לתת למדינות, מדינות מערביות שיש להם כלי חלל, לא לתת למדינות אחרות את הטכנולוגיה, חוזר על עצמו גם בעולם המל"טים וגורם לזה שבעולם יש פיתוח אינטנסיבי מאוד, מסיבי מאוד, של מדינות בתחום הזה. אולי המשפיע הגדול ביותר בשוק העולמי נכון לעכשיו, שנקרא לו באמת הפתיחה של עידן הכטב"ם, זה השוק הסיני. הסינים הכריזו על האירוע הזה גם כתוכנית לאומית, ובעצם הסתכלו עליו, אמרו, רגע, חוץ מהבית המבצע יש גם היבט כלכלי משמעותי, וכל המקומות שבהם האמריקאים, הישראלים, לא יכולים למכור, אני אמכור שם. הם עושים את זה בענק. הם בעצם החליטו שכל פרדטור אמריקאי שעולה בין 4 ל-5, 6 מיליון דולר ברמת מטוס, ימכר במיליון דולר על ידי הסינים. עכשיו, אם מסתכלים כמה שנים קדימה, המספרים שהם בסוגריים, מספרים של השוק פחות או יותר בשנה שנתיים האחרונות, זה פרוסט אנד סאליבן, זה הדוגמה שלה של ניתוח השוק מלפני שנה או שנתיים, אבל מה שרואים זה בעצם המגמות. כלומר, אם ארצות הברית הייתה בהגמוניה מוחלטת של כמעט 80% מהשוק העולמי, היא תרד לאזור שליש, והשני שליש הנוסרים יחלקו בעולם, שליש יגיע לאזור של סין ומזרח אסיה, אירופה תיקח רבע פחות או יותר, וגם במזרח התיכון קורים דברים שמיד נדבר עליהם. אז אם מסתכלים על היכולות, וזה ניתוח שעושה חברת בייקר בילי, בייקר טילי, ונתנה לנו את המשקפים האלה, אם עד לא מזמין, אם עד לפני 3-4-10 שנים, היו רק 2-3 מדינות בעולם שפיתחו מל"טים, ככה זה נראה היום, יש 86 מדינות שמפתחות היום מל"טים, אם זה לא עידן הכטב"ם, אז בואו נעבור לנושא, לדוגמה הבאה, שזה התחום המבצע, התחום האזרחי. גם פה יש מהפכה לא נורמלית, בשנתיים האחרונות העסק הזה נכנס חזק, וזה לא יהיה חדש מה שאני אגיד, רק אנסה לחדד כמה דברים. בצד ימין למטה זה כמות הרחפנים שנמכרו בעולם בשנה האחרונה, זה יותר מ2 מיליון רחפנים. בסדר? בצד שמאל למטה זה שקף שמראה לכם את הכסף שעומד מאחורי זה בשנים הקרובות, בחלק הכחול, התחתון, זה חלק מתוך השוק האזרחי, שהוא מיועד, חלק מתוך השוק המל"טים הקטנים שמיועד לשוק הצבאי. כמו שאתם רואים, יש בערך 2 מיליארד דולר שיגיעו, בין מיליארד לשני מיליארד דולר שיגיעו לשוק הצבאי בכלים הקטנים. זאת אומרת שיש בערך עוד 7 מיליארד דולר בעוד, בשנת בערך 2020-2019, שילכו לשוק האזרחי. הרבה מאוד מסתובב שם, זה אומר ששוק האביישן בעולם נכנס חזק מאוד וזה אפשר להבין. עכשיו, אתם שואלים את עצמכם לגבי משימות,
אפשר לעשות עם הכלים הבלתי מאוישים הקטנים האלה המון משימות, והחסם הכי גדול שלהם עד היום היה השוק האזרחי בנושא של רגולציה. אז אם ככה ה-FAA נכנס לזה חזק, אפשר היום להטיס מלט עם ארצות הברית, יש יותר מ-300,000 רישומים של רחפנים בארצות הברית בחודשים האחרונים, וכמו שאתם רואים, לא רק האמריקאים נכנסו לזה, גם ה-IKO כבר הכניס את זה כ-Manual of Remotely Piloted Aircraft System. יש מניאל מסודר איך מפעילים מלטים, אזרחיים, התהליך הזה נכתב על ידי ה-IKO, והמהפכה הגדולה קורית עכשיו. עכשיו, גם התחום המבצעי, אם מסתכלים על הסקירה של הרמת בפתיחה, הוא נתן 5 משימות, 5 אירועים מבצעיים שקורים לפנינו ובעצם מעצבים את חיל האוויר נכון להיום. החמישי היה, האירוע החמישי דיבר על נושא של ירי תלול מסלול. בנושא הזה כלים בלתי מאיישים בסך הכל נותנים תרומה לא קטנה, אבל לעומת זאת 4 הראשונים שדיברה על מלחימה אסימטרית ונושאים נוספים שמעצבים את חיל האוויר מאוד משמעותיים גם מבחינת ההיבט המבצעי של כטב"ם. מה שהיה פעם, ה-3D, טריפל D, Dull, Dirty, Dangerous, הפך להיות הרבה יותר משמעותי היום, הרבה יותר רחב בהיבט של הצרכים המבצעיים והביצועים המבצעיים שייחודים למלאטים. אם עד שוב, עד לא מזמן, אלה כמות המדינות שהשתמשו מבצעית בכלים בלתי מאוישים, ככה נראית המפה העולמית של מדינות שמשתמשות שימושים מבצעיים או משימתיים במלאטים. זאת אומרת שכמעט כל הגלובוס עוסק בתחום הזה, במשימות, בפעילות אמיתית, לא רק בפיתוח. ונוספו יכולות נוספות שלמדנו איתם עם השנים שאפשר לעשותם בעיקר או טוב יותר בכלים מאוישים מרחוק. אין ספק של מודעות מצבית, של situation awareness, ואין ספק שיכולת הגמישות והשהייה ייחודיים לכלים האלה. זאת מכונת מלחמה. היא שינתה את כל פני הלחימה המודרנית בהיבט של איך משתמשים בכלים בלתי מאוישים. האמריקאים עשו את התקיפה הראשונה שלהם מהפרדטור בפברואר 2011 כחלק מהתגובות למגדל התאומים. בנובמבר 2001 כבר היה סיכול המוקד הראשון על מוחמד עטף בעיראק, ומאז הסיפורים רק ממשיכים. בחמש שנים האחרונות נעשו יותר מ-250 תקיפות סיכולים ממוקדים על ידי פרדטור. יש כיום 65 מוקדים אוויריים שמתוחזקים על ידו באוויר כל הזמן, 24/7 על ידי האמריקאים, והמערכת הזאת היא שינתה את דוקטורינה והחליטה, ובאמצעותה החליטו לעשות את המלחמה בצורה שונה. אבל כמו שאמרתי לכם, הסינים שם, זאת מערכת סינית, היא נראית מאוד דומה לפרדטור, כי טסה כבר במקומות אחרים בזירה שלנו, היא נמכרה לערב הסעודית, היא נמכרה לאיחוד האמירויות, היא טסה בניגריה, היא טסה בעיראק והיא טסה חמושה. עכשיו, טוב, פחות טוב, זה לא כך משנה, אבל זאת הזירה שלנו, ואם תסתכלו איך נראית הזירה שלנו הקרובה, המזרח התיכון, אז כיום יש כלים בלתי מאוישים שטסים באיראן, עיראק, מה נקרא, כלים מזרחיים רובם. איראן, עיראק, בירדן יש מטוסים בלתי מאוישים דווקא יותר מערביים, איחוד האמירויות, יש גם בלבנון, יש בסוריה, יש במצרים, השכונה הקטנה שלנו מלאה בכלים האלה, וכמובן שלא דיברנו גם על הארגונים, והארגונים מלאים בזה, וזה לא רק הרחפן שמצד ימין, אלא בעצם כלים בלתי מאוישים טסים פה הרבה ומאיימים על שמי המדינה. עכשיו, אני לא מבין גדול בנושא של אוויר, יש פה הרבה אנשים שמבינים את זה יותר ממני, כולל סיינים, אבל אני לא בטוח שפיתון 5 זה המענה הכי טוב לכטב"ם שטס, בטח שהוא טס בכמויות. יכול להיות שהוא מענה מצוין, וזה מה שיש היום, אבל בעולם כבר מבינים שהדבר הזה הולך להגיע לכל מיני מקומות, והאמריקאים מבחינתם הגדירו את היעד שאומר יכולת לשליטה אווירית והגנה אווירית מול מלאטים כמשימה מרכזית. יש להם טייסת אדומה, 2 שטסות ועושות את המשימות האלה כל הזמן ומלמדות את האמריקאים איך נכון להתמודד נגד מלאטים. מניתוח לא מאוד מורכב, מאמר שכתבתי לפני 4 שנים, שמדבר על למה נכון להשתמש במלאטים כנגד מלאטים, ולא רק מלאטים כנגד מלאטים, אלא גם מלאטים כנגד, מלאטים כמתמודדים עם כלים מאוישים, אפשר להבין שנכון להיום, נכון להתחיל לעשות פרויקטים, או שצריכים להיות בעלת מרקטיב, וכבר יש כאלה, של אוויר על מלאטים. להוריד מלאט אחר שטס ב-60 או ב-100 קשר, וזאת המהירות שלו, הרבה יותר קל לעשות מהמלאט שלך. וכשזה קורה עם 8 או 10 או 20 מלאטים שנמצאים בחזית, אז נכון להפעיל כנגדם מלאטים, וזה מה שהאמריקאים היום עושים בתוכניות שלהם. לשם הם מכוונים. הם קבעו שב-2025 הם הגיעו לנקודה הזאת. אבל אין לי ספק שהם עושים, התחילו לעשות כאלה תוכניות. והאירוע שאתם רואים כאן, הוא, לשם זה הולך.
פרט לזה יש איומים נוספים על תחום הכלים בלתי מאוישים, שבעצם איומים על כל, על כל העולם האווירי, כמובן תחום הסייבר ותחום על נשק הלייזר שנכנס. כנראה שוב, שלהכניס לשם גופים אווירים שיעשו משימות ויהיו לא עם אדם בקצה, זאת אומרת, עם אדם בקצה שיושב על הקרקע ולא עם אדם בקצה שיושב במטוס, הרבה פעמים קבלת ההחלטות לשלוח לשם כלי או להפעיל מערכת היא יותר פשוט מאשר לשים את הטייס ולשלוח אותו את ה-700 מייל. כמה דברים על חדשנות טכנולוגית שקורית, שבעצם תסגור לנו את המעגל ותבין מה המושג עידן הכטב"ם קורה. אז אם ב-2012 היה תדלוק אווירי ראשון שדארפה הציגה אותו, של גלובל הוק, אז הנה אתם רואים בתמונה מ-2015 כבר תדלוקים של יוקבים. וכמה מילים על איפה הדבר הזה נמצא, ולדעתי איך נכון להיכנס גם בדור החמישי של התחום המאויש, ובעצם להיכנס למושג משלים ושיתופי פעולה. בעולם הכטב"ם, מאחר ועוסקים באינפורמיישן הרבה מאוד שנים, אז עברו למושג אינטליג'נס. האינפורמיישן הוא פחות משמעותי ואינטליג'נס הרבה יותר משמעותי. יש פה דוגמאות לדברים שנעשים בתחום של הכלים הבלתי מאוישים. האמירה מלמעלה, we swim in data and drown in information, זו אמירה של שר הגנה אמריקאי, שבעצם הלך לכיוון שבו הוא מפתח יכולת גדולה יותר ויותר של לפתח את האינטליג'נס בתחום המלאטים, ויש פה תוכניות של האמריקאים גדולות מאוד להביא כמות מטרות אדירה באמצעות מטוס אחד, נקרא ג'ורג'ן סטר, 65 מוקדי תמונה ממלאט אחד, וזה עובד היום כבר בעולם. תחום המיזור נכנס חזק מאוד למאוישים מרחוק. כמו שאתם רואים, אפשר לראות פה מצלמת שר שעולה על מיני מלאט. אפשר להבין שהרחפנון הקטן הזה, המסוק הקטן הזה בצד שמאל, שנראה צעצוע, טס מבצעי באפגניסטן, גם עולה לו כך זול, אבל הוא עשה את המשימה המבצעית שלו יפה מאוד. והאירוע של המיזור משנה לחלוטין את פני הכלים הבלתי מאוישים, וזה משנה לחלוטין את עולם התעופה. הבינו במלאטים שאי אפשר שכל אחד יהיה לעצמו ואי אפשר שכל אחד יפתח את שלו, ולכן האמריקאים נכנסו חזק מאוד לאינטרופרביליטי, אבל ברמה שהם קוראים לזה ברמת הלגו. יותר ויותר מערכות בלתי מיישות נראות ברמת הנדסת המערכת אותו דבר, ולכן בסופו של דבר יהיה קל יותר להטמיע אותם בשדה הקרב, והאירוע הזה כבר קורה. נחילאות, דיברו עליה המון לפני 10 שנים, הייתה אלמות קלה, אבל הנה נכנסה שוב, ומה שהכניס אותה זה אותו שוק אזרחי. אינטל הטיסו לא מזמן 100 רחפנים בסרטון מקסים שתראו אותו אחר כך במוזיקה נפלאה, אבל 100 רחפנים טסים ביחד לא בתוך מעבדה. הנחילאות היא ענקית, היא נכנסת עכשיו וב5-6 שנים הקרובות נראה גם מלאטים מבצעים פעולות ביחד. אני רוצה להראות לכם סרט מיד של 2 דקות, דווקא של ג'נרל אטומיקס, שבא ומדבר על החדשנות הטכנולוגית שנכנסת, ובעצם תסכם את ההרצאה שלי. אבל אחד הדברים המרכזיים שקורים גם מתוך הסרט הזה וגם מתוך הפעילות של האמריקאים היום, היום נקראת מיוזיק, או M-U-M-T, Manned Unmanned Teaming. אתם רואים דוגמה מתוך סרט של דיסקאברי, אבל זה רעיון לא מופרך. תחשבו על F-35 או קבוצת F-35 שטסה, למה לא ילוו אותה 10 בלתי מאוישים מסביב ויבצעו את המשימה? את המשימה בצורה הזאת. אלה יהיו קווים. לא דיברנו עליהם היום כמעט, אני חושב שאני היחידי שמדבר, וטל ככה גרד לו בהצבעות שהוא דיבר על מטוסי הדור החמישי, אבל זאת המהפכה הגדולה שקורית עכשיו, ראיתם את התמונה הראשונה, אבל זאת המהפכה הראשונה גדולה ביותר שקורית עכשיו בתחום של הלחימה המתקדמת. יש נכון להיום יותר מ-14 תוכניות בעולם שמנוהלות, ועוסקים בהם לא מעט, גם בהיבט של הכדאיות, מה עושים עם המטוסים המתקדמים והדור החמישי המאויש. יש פה כמה ביצועים של יוקב ושל ה-X47, שזה המטוס המוביל היום בארצות הברית בתוכנית של הנייבי. זה מספרים מאוד יפים. הדבר שמאחד אותו זה זמן השהייה, הוא שוהה עם תדלוק אווירי 40 שעות, בין 40 ל-50 שעות. ואז מתחילים לנתח ברמת הממשל מה עדיף, מה כדאי, איזה מערכת מתאימה יותר. והשורה התחתונה היא שנכון לעשות תמהילים. כשמתבססים על כמות, על היכולת של המערכות האלה, מבינים שאפשר לטוס הרבה מאוד שעות עם חימושים גדולים ורבים ולטוס בנחילים, ובסופו של דבר לעשות את העבודה המשותפת עם הכלים המאוישים. בואו נריץ את הסרט 2 דקות ונתכנס לסיום.
has identified enemy ballistic missile. Priority target. Contesting all available assets. Assuming swarm formation. Landing 26, bogey 110, 25,000 feet. Heading 206. Striker 40, target area is clear. Landing 26, engaging bogeys north 60 miles. Weapons armed. Jammer's on. Jamming. גופים משותפים, המתדים יהיו הרבה יותר משוכללים, כי הכל קטן, כי המיזור כאן. הרשת בעולם הבלתי מרשים, רשת כל שוטה, אין לסחר בלתי מרשים. התקשורת של פעם, התקשורת של פעם, התקשורת של פעם, התקשורת של פעם, Striker 40 on final. החלות, כמו שאמרתי לכם, שנעלמה לכמה שנים שעוזרת עכשיו, כי מי שעוסק Stand watch, bullseye, 330, 15 miles. Flying airlines. Airlines on. Engage. Targets identified. Clear to engage. Laser on. Target captured. Laser. Weapons away. 20 seconds to impact. Target destroyed. Target's destroyed. אז מה אני רוצה לומר? אני רוצה לומר בעצם שאת הניצנים רואים פה, והאנשים שנמצאים פה, שלהם יש ידע עצום בביצוע המשימות בעולם האווירי, באתגרי מבצעים, צריכים להכניס ולשלב את תחום הבלתי מאוישים פנימה, אבל ברמה שזה לא עוד אמצעי, אלא זה אחד האמצעים המשמעותיים בעידן הקרוב של הדור החמישי. צריך למצוא את הדרך לשלב את הפעילות הזאת. אתם רואים פה כמה דוגמאות מהדברים שקורים. צה"ל מגייס פחות טייסים ויותר מטיסים. לראשונה מוכשרים יותר מטיסי מלאטים מאשר טייסים. האמירה המרכזית של ההרצאה שלי היא completion ו-not competition, כך צריך לראות את זה, ובדרך הזאת צריך לשבת ביחד ולהבין איזה משימות עושים טוב יותר בלתי מאוישים, ואיזה משימות עושים יותר מאוישים, ואיך עושים משימות סינרגטיות. מי יהיה מטיס המלאטים של עוד 20 שנה? אין לי ספק שהוא טייס, ואין לי ספק שהוא פשוט טייס שנמצא על הקרקע, והכישורים זהים. הוא רק פחות מיומן בדברים שמחייבים אותו דברים הפיזיים, אבל מצד שני, בחינה קוגנטיבית, הוא יצטרך להיות לפעמים הרבה יותר מיומן. אין ספק שהאימונים יצטרכו להיות משותפים, אין ספק שהמאמנים צריכים להיות משותפים, אין ספק שהאיתור של האדם הוא אותו איתור, הוא אותה התאמה ולפעמים יותר מורכבת בתחום האנושי. אין ספק שצריך להשקיע הרבה מאוד במסגרות של תשתיות ולהבין שזה עוד אמצעי משמעותי בעידן הזה של הדור החמישי. תודה רבה.